שלום, היום נדבר על התגובה הישראלית להתקפה הצבאית של איראן, אפשרות תגובה צבאית ישראלית על ההתקפה של איראן מונחת על השולחן, ישראל ניצבת בפני דילמה, צה"ל ממליץ להגיב צבאית, אך הדרג המדיני מתלבט ובצדק, הנשיא ביידן ביקש מראש הממשלה נתניהו להימנע מתגובה צבאית נגד איראן כדי שלא לשים עוד יותר את המצב במזרח התיכון ולא להידרדר למלחמה אזורית. גם שאר מדינות המערב מבקשות זאת מישראל. המלצת צה"ל איננה תורה מסיני, הוא גם טועה בהערכותיו, הוא חסר הערכה מדינית. ישראל צריכה לפעול בקור רוח, לדחות באופן זמני בלבד את תגובתה הצבאית ולהתרכז בהשגת מטרות המלחמה ברצועת עזה. לא מדובר פה בהחמצת הזדמנות כפי שיש כאלה שטוענים. איראן נמצאת כעת בכוננות ספיגה, ישראל צריכה לתקוף אותה בהפתעה ולא כשהיא מוכנה. איראן לא הולכת לשום מקום ועוד יהיו לישראל הזדמנויות רבות להכות בה מבחינה צבאית. אפשר כעת לתקוף אותה בחשאי במתקפת סייבר. אין בכך סיכון גדול או בזבוז משאבים, אבל התקפה צבאית גדולה רק בהפתעה, בעיתוי הטוב ביותר מבחינת ישראל. מה שחשוב כעת הוא להשיג את מטרות המלחמה ברצועת עזה, את שחרור כל החטופים הישראלים שבשבי החמאס ולמוטט את שלטונו של חמאס, להרוס את התשתית הצבאית שלו וגם לנצל את ההזדמנות החדשה שנוצרה בעקבות ההתקפה הצבאית האיראנית על ישראל ולהקים ברית אסטרטגית עם ארצות הברית ועם מדינות המערב שהתייצבו לצידה. ברית כזאת אפשר לישראל לצאת מהבידוד המדיני שבו היא נמצאת בשבועות האחרונים ולהתחמק מאמברגו נשק שעלול להיות מוטל עליה. בדיעבד נראה שאיראן היא זו שהעניקה לישראל בכך שתקפה אותה במאות טילים וכתבה מהם את ההזדמנות למקצה שיפורים. אם היא תדע לנצל נכון את ההזדמנות האסטרטגית החדשה, זה שאלה נפרדת. כיבוש כל רצועת עזה כולל אזור רפיח וציר פילדלפי יותר חשוב ודחוף כרגע מהנחתת מכה צבאית על איראן. ישראל צריכה להתייצב לצד המחנה המתון מבלי לוותר על עקרונותיה המדיניים והביטחוניים ולהראות כי ההיגיון והשכל הבריא שולטים בה ולא גחמות בלתי הגיוניות. היא צריכה לסכל בחוכמה את האסטרטגיה האיראנית של איחוד החזיתות ולפורר אותה בהדרגה. גביית המחיר הישראלי מאיראן על המתקפה הצבאית שלה יעשה בעיתוי הנוח לישראל. כרגע גם אין לה גיבוי אמריקני לפעולה כזאת שעלולה להביא להידרדרות למלחמה אזורית ובמיוחד מול חיזבאללה בגבול הצפון. תקיפה ישראלית באיראן ללא גיבוי צבאי ומדיני של ארצות הברית איננה הגיונית כעת. זוהי הרפתקה מסוכנת שישראל צריכה להימנע ממנה. זוהי למעשה המתנה שיחיא סינואר מחכה לה, הטעות שהוא מצפה שישראל תעשה, שתשרת את האינטרסים שלו כדי להביא להפסקת המלחמה ברצועת עזה ולהישאר על כס השלטון מבלי לשחרר אף חטוף ישראלי. מה שישראל צריכה לעשות בהקדם הוא ליזום הידברות אסטרטגית עם ממשל ביידן והדרגים הגבוהים ביותר כדי לפתור את נקודות המחלוקת העיקריות בין ממשלת נתניהו לממשל ביידן בנושא עסקת החטופים, כיבוש רפיח, השלטון העתידי ברצועת עזה אחרי המלחמה והחזרת תושבי הצפון לבתיהם בגבול עם לבנון והרתעת ארגון חיזבאללה. כמו כן, ישראל חייבת לתאם עם ארצות הברית אסטרטגיה משותפת לאימות עם התוקפנות של איראן ושלוחותיה. בחלוף חצי שנה מתחילת המלחמה, ישראל חייבת להפיק לקחים ולחשב את שלביה ומהלכיה מחדש. נוצרה כעת הזדמנות לתאם את המהלכים הבאים עם ממשל ביידן ואסור להחמיץ אותה. ישראל צריכה לזכות בלגיטימציה מחודשת לפעולותיה הצבאיות. היא מתקרבת כבר לקווים האדומים של הקהילה הבינלאומית וצריכה להתרחק מהם כדי שלא תהפוך למדינה מנודה. ממשל ביידן יכול לפתוח בפני ישראל את הדרך הזאת והיא צריכה לתאם זאת עם הנשיא ביידן. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.